ואגב, ציבור אורתודוקסי בחו"ל עובד, משלם מיסים וחי בשלום עם חוקי המדינה. אז יש לי בעיה מאוד קשה עם ההנהגה חרדית, שבעצם לקחו את הציבור שלם בשבי, ולא אני, זה משהו עוד הרבה לפניי, אני מאמינה שדני דיין, בוזי דיין, אנשים מושכלים, לדעתי זה קרל מרקס אמר, שמאוד קל לשלוט על מישהו שהוא עני ותלוי. ואז בעצם אתה מנהל אותו, והוא עושה לרצונך, וזה מתבטא אחר כך בפתקים בקלפיות. אני רוצה אנשים, לא משנה, זה חרדי, זה מסורתי, יש מיליון פנים ליהדות. ומישהו החליט פה, העסקנים החרדים החליטו שרק מה שהם מחליטים זה היהדות. הם עשו מונופול על בית דין, הם עשו מונופול על כשרות, הם מכתיבים לנו את אורח החיים, הם מכתיבים לנו איך ראה שבת של כולנו, הם לא מוכנים לשום פשרות. סיפור הגיור נמשך 15 שנה, ובא לידי בסוף של דבר פסק דין של בג"ץ. זאת אומרת, מדינת ישראל משנה את פניה גם יהודית ודמוקרטית למשהו אחר לגמרי. אז הבעיה שלי, שאני רוצה שהילדים אורתודוקסים, מסורתיים, חילונים, ילמדו בבית ספר, גם ילמדו את הלימודי ליבה, שיהיה להם עתיד, כי אף אמא יהודייה לא רוצה בסוף שהילד שלה יהיה מסכן ועני ויחפש נדבות. וזה מה שגרם פה, וזה מה שקורה פה. יש ציבור, וזה גודל גם כן. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל לסטטיסטיקה ודמוגרפיה, זה דבר שאין מה להתווכח, המספרים מדברים בעד עצמם. אם אנחנו מסתכלים גם כן לתשלומי מיסים, משפחה חילונית, משפחה חרדית, וכמות הילדים בשני המשפחות האלו, זה מאוד מאוד ברור שעוד מעט יהיו פה שאלות מי מממן את מה, ואם אנחנו נוכל להישאר באותה רמת החינוך, רמת הבריאות, רמת הרווחה וכו' וכו', כי אין כסף בלי סוף. ואם מישהו חושב במפלגות חרדיות, שהם בעצם קיבלו בשפה פשוטה ג'ננה בתקופה האחרונה, שחרור הכוח, שמגיע להם הכל, הם מקבלים כל מה שהם רוצים, כי השלטון של ראש הממשלה תלוי אך ורק מהם. אם מישהו חושב, אפילו לשנייה, שאפשר לעורך את השינויים האלו בנושא דת ומדינה, בנושא נישואים, בשונאי שבת, ואין ספור שאלות, אם המפלגות חרדיות בתוך הקואליציה, הוא מטה ועוטה את עצמו. כי אנחנו ניסינו, על נושא חוק גיוס, בעצם על זה היה הפיצוץ בכנסת ה-20, שניסינו להגיע לכל הפשרות, לכל ההסכמות, אגב גם על הגיור, היה מתווה ניסים שאנחנו אמרנו, אנחנו לא אוהבים, אבל מה שיהיה אנחנו מקבלים. בסוף ליצמן שם וטו, ושם זה נגמר, וראש הממשלה אפילו לא עלה את הנושא הזה לדיון. צריך להבין, אני מסיימת, הגענו נקודה שאתה יודע, זה כמו רוביקון, או שאנחנו חוצים אותו ואז באמת יהיה לנו קואליציה עם סמוטריץ' ועם בן גביר ועם ליצמן ודרי, והם בעצם ינהלו את המדינה, או שאנחנו נעשה סיבוב ונחזור לנורמליות שכן נכבד, אבל עדיין נאפשר את החיים והתקדמות של מדינה. תודה רבה לך, חברת הכנסת יוליה מלינובסקי מישראל ביתנו, ועכשיו אנחנו לאחרון הנשאלים בסבב הזה, איש מרץ מוסי רז, שלום לך. ערב טוב. ערב טוב. אתם מפלגה שחרתה על דגלה את הדמוקרטיה, אנחנו יודעים את זה, וזה כל אחד יוכל לדקלם את התפיסות שלכם בנושא הזה. אבל בצירוף הזה של דמוקרטית ויהודית, אני מבקשת לדעת את המשמעות בשבילכם של הרגל היהודית. מה זה אומר עבורכם שישראל היא הבית הלאומי של העם היהודי? איך זה נראה? קודם כל זה נראה, חלק מזה זה כמו שזה היום, וחלק צריך לראות הרבה יותר טוב. חוק השבות זה לא חוק שניתן או ניתן, אבל ודאי לא צריך לשנות אותו. ישראל צריכה להיות מרכזו של העם היהודי כבר היום. אומנם רוב העם היהודי כנראה עוד לא חי בישראל, אבל אנחנו כבר מתקרבים לזה, וזו התפוצה הכי גדולה. בישראל יש צביון חיים יהודי מאוד, השבת מאוד מאוד בולטת, גם במרכז תל אביב, גם בקיבוצים, אפילו במרכזי הקניות הפתוחים בשבת. השבת מאוד מאוד בולטת, החגים היהודיים מאוד מאוד בולטים.
השפה העברית מאוד מאוד בולטת, אבל אנחנו חושבים שליהדות יש ערכים מעבר לזה. קודם כל, אני בעד עמיות יהודית. הילדים שלי צריכים לדעת שיש להם בני דודים באמריקה, במובן של עם. ואני מסכים עם חלק מהדוברים הקודמים שאמרו, זה לא, מבחינת הציבור הישראלי זה לא קיים ככה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הערכים המשותפים לעם היהודי, אני מסכים עם עוזי דיין שישראל צריכה להיות יותר יהודית ויותר דמוקרטית. היא צריכה להיות יותר יהודית במובן של ואהבת לרעך כמוך, היא צריכה להיות יותר יהודית במובן של תיקון עולם, היא צריכה להיות יותר יהודית במובן של אברהם אבינו שאמר אם תימין והשמילה, אם תשמיל והימינה, זו הפשרה לסכסוכים. היא צריכה להיות גם יותר דמוקרטית, היא צריכה להיות יותר דמוקרטית במובן של מדינת ישראל תקדם שוויון זכויות מדיני וחברתי גמור בין כל אזרחיה ללא הבדל דת, גזע ומין. מהסיעות המיוצגות פה, כל הסיעות הצביעו נגד זה, חוץ מעבודה ומרץ, צריכה להיות יותר יהודית במובן שמדינת ישראל תפתח את הארץ לטובת כל תושביה, מדינת ישראל תהיה מבוססת על יסודות הצדק והשוויון בחזון נביאי ישראל, אז זה גם דמוקרטית וגם יהודית, כך היא צריכה להיות. המצב היום בו אנחנו מחד, האורתודוקסיה שולטת במדינה, דיברו על זה לפניי, לא צריך להכביר מילים, זה לא רק פגיעה כלפי הרוב בישראל, זה גם פגיעה כלפי רוב העולם, אבל זה לא הדבר היחיד בו היהודים בישראל שונים מרוב היהודים בעולם. לנו יש מנטליות של רוב, המנטליות של רוב בכל המדינות תמיד הייתה מנטליות פחות ליברלית ופחות סובלנית, בעוד ליהודים בכל שאר המדינות יש מנטליות של מיעוט, משום שמיעוט, וזו מנטליות יותר הומניסטית ויותר ליברלית ויותר מכבדת. ראו לדוגמה עימותים שהיו לנו בארצות הברית, כן? בזמן שרוב מוחלט של יהדות ארצות הברית מצביע למפלגה אחת, הממשלה שלנו מתייצבת לטובת המפלגה השנייה, כדוגמה. ראו תגובות של יהודים ברחבי העולם מדיניות שהייתה פה למעשה בתמיכת כל המפלגות בכנסת, הרצון לגרש את מבקשי המקלט. ראו מה חוסר הסכמה איתנו לפעמים במה שקורה בשטחים. כל הדברים האלה אנחנו צריכים, אם אנחנו באמת מדינה יהודית, אנחנו צריכים לקחת בחשבון גם קולות אחרים, הם לא יכולים להצביע פה ואני גם לא מציע שהם יצביעו פה, אבל בוא נצמד לערכים היהודיים שהצעתי וגם לערכים הדמוקרטיים שהצעתי, וגם נקשיב לאחים שלנו בחו"ל. אוקיי, תודה רבה למוסי רז. סיימנו סבב ראשון של שאלות, יש לנו עוד סבב נוסף של שאלות, אבל לפני כן יש לנו סקר, ועוד מעט יעלה על המסך סקר שתוכלו לענות עליו. האם סוגיית הטיפול בזרמים הלא אורתודוקסים בישראל תטופל בסופו של דבר, תישאר לא פתורה לעוד שנים רבות, או תביא לבסוף לנתק בין ישראל ויהדות התפוצות? אנא השיבו. נמתין מעט זמן על מנת להשיב. בינתיים אני אספר לכם שהסבב השאלות הבא כולל שאלות שנוסחו בהשראת שאלות או שהועברו על ידי המפלגות עצמן למפלגות יריבות, או שאלות שעלו מן השטח מאנשים שפעילים בתחום המיעוט או נרשמו לפאנל הזה על מנת להאזין לו והתעניינו בהשמעת שאלות. אוקיי, יש לנו תוצאות הסקר. סוגיית הטיפול בזרמים הלא אורתודוקסיים, רוב הנשאלים, 74%, מאמינים שהיא תישאר לא פתורה לעוד שנים רבות. הנה לכם אתגר, מנהיגים מועמדים יקרים. רק 6% מאמינים שהיא תטופל בסופו של דבר, ו19%, וזה לא מעט, 50% מן הנשאלים מאמינים שהיא תגרום לנתק בין ישראל ויהדות התפוצות, ואני חושבת שצריך בהחלט לראות את העניין הזה כהזהרה, במיוחד אם מחברים, אם היא תישאר לא פתורה לעוד שנים רבות, ייתכן שזה עלול באמת לקדם אותנו לכדי נתק, ולכן זו קריאת הזהרה במיוחד לכם, מי שאמונים על הנושאים האלה, המועמדים של המפלגות. אז עכשיו אנחנו יוצאים לסבב השאלות הבא. את השאלות האלה, כפי שאמרתי, נוסחו על ידי או עמיתיכם ממפלגות יריבות, ואני אציין את זה כאשר זה יהיה כך, או על ידי שואלים שונים מן השטח, כולל אני.
ראשונת הנשאלות היא חברת הכנסת יוליה מלינובסקי מישראל ביתנו. המפלגה שלך הצביעה בעד חוק הלאום על כל סעיפיו, כולל אלה שמדברים על התפוצות. האם אתם עדיין עומדים מאחוריו כפי שהוא, ובעיקר מאחורי הסעיפים שעוסקים ביהדות התפוצות? ואם לא, אז האם תפעלו לשנות משהו? תראה, אני חייבת לציין שבין כל הנציגי בפאנל הזה, אני היחידה כנראה שעשתה עלייה, ואחרי 23 שנים... לא היחידה, יוליה, גם אני. גם אתה עולה חדש? חדש. עולה חדש זה לתמיד. אז בגלל זה הנושא התפוצות הוא בכלל בדמי. והסקר הקודם, היחידה שהצביעה בהחלט זה כנראה הייתי אני, כי זה נורא חשוב לנו, כי אנחנו הרגשנו את זה ומכירים את זה על בשרנו. ואגב, משהו מעניין שאני שמתי לב, כל פעם שאנחנו ישראלים בחו"ל, אנחנו נורא מתעניינים בחיים היהודים שם באותו מקום, ומיד מחפשים את הבית חב"ד או איזשהו משהו. זאת אומרת, זה לא נוגע בנו ולא מעניין אותנו שאנחנו פה, אבל בחו"ל אנחנו כן רוצים לדעת, ואם קורה חס וחלילה משהו לא טוב, מה עושים? מחפשים את הקהילה היהודית, והיהודית טוב שיכול לסייע. זה מין צביעות כזה שלנו. לגבי שאלתך, אני מאוד לא אהבתי חוק לאום מלכתחילה. אני לא אשכח שיחה שלי עם חבר כנסת סמוטריץ', וזה אמיתי. ישבנו בפרסה בכנסת, בלילה של היום של ההצבעות, ואני דיברתי עם חבר כנסת סמוטריץ' ואמרתי, אוקיי, אם אמא שלי יהודייה ואבא שלי לא יהודי, אז לפי החוק הלאום זה מדינה שלי. הוא אומר, כן. אבל אמרתי, אבל קורה, וזה בסדר, ויש מלא דברים בחיים. ואם אמא היא לא יהודייה ואבא יהודי, המדינה הזאת היא שלי, הוא אומר, לא, זה לא שלך. ואני לא יכולה לשכוח את השיחה הזאת, זה כואב לי. אני מאוד מאוד מצטערת שאנחנו בסוף הצבענו לפי משמעת קואליציונית כן. על החוק הזה, כי זה גם פגע מאוד באחינו דרוזים. אני זוכרת את הצעקה הזאת וכאב הזה, ואנחנו רואים את זה כמה זה לא טוב. זאת אומרת, מי שהוא אנטי ציוני, מי ששורף דגל, מי שלא מתגייס לצבא, מי שלא משלם מיסים, אבל הוא יהודי בגלל ה-DNA וגם זה שלו. הדרוזי שהולך לקרב ובסוף גם יכול למצוא את עצמו בקבר, זה לא שלו. אני לא חיה עם זה בשלום. אני חושבת שדבר הנכון זה לבטל את החוק הזה, כי הוא לא תרם ורק הזיק. מה שאמרנו מלכתחילה, סליחה, אני קצת מצוננת, מה שאמרנו מלכתחילה, וחבל שזה לא קרה, היינו צריכים לקחת מגילת העצמאות, בכל מילותיו, עם הפסיקים וכל הנקודות, ולהפוך את זה לחוק יסוד, שזה בקונסנזוס, שזה מוכר, ידוע, וזה בעיניי החוק הלאום, כפי שהוא חוקק גם בנושא יהדות התפוצות, הוא לא חוק משקף את המציאות. ועוד דבר שמאוד מאוד צורם לי בנושא יהדות התפוצות, אתם יודעים שבמשבר הקורונה עכשיו, שסגרו את הנדב"ק, ואנחנו כולנו ראינו מה קורה בנדב"ק, הפסיקו את העלייה, במלחמות לא הפסיקו העלייה, ושנפלו פה טילים אנשים עלו ארצה. חלק מן העלייה, חלק מן העלייה, לא את כולה. כן, רק בעלים של לילה החדשים כן עשה עלייה, בסדר? לא היה מותר. ואנשים שהיו תקועים עם המזוודות בשדה תעופה ברחבי העולם, שאני הוצפתי בפניות, לא הרשו לעלות לארץ, שהם כבר עם מזוודות, הם כבר מכרו הכל, סגרו את העסק. פשוט אני עברתי פה סיפורים וסרטים. אז אי אפשר לדבר יפה ויפה בקשר ליהדות. יהדות זה לא רק ארצות הברית, זה לא רק צרפת, מה שאנחנו מאוד אוהבים ונוח לנו, זה המון מדינות אחרות, ולא צריך לזלזל בזה. וכן צריך להכיר את ההיסטוריה, שורשים באותן מדינות, באותם זרמים, ולהבין מאיפה תהליכים היסטוריים שיהודי עולם עברו במהלך כל התקופה הזאת, ולהבין שאנחנו, משפט אחרון, אנחנו כבר מדינה, 72 שנה, אנחנו לא בגלות, והדפוסי התנהגות הגלותיות שאנחנו
עד היום אני מזהה אצל העסקנים החרדים, בחלק מהפוליטיקאים, זה משהו שמראה על חולשה. צריך להבין שאנחנו נדבר מתוך העוצמה וכוח, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו. תודה רבה. תודה רבה לך חברת הכנסת יוליה מלינובסקי מישראל ביתנו, והרבה בריאות, כמו שתרגישי טוב. ומעולה חדשה לעולה חדש, ישן, אנחנו עוברים אליך דני דיין, איש תקווה חדשה, והשאלה אליך מופנית ממשה טור פז, איש מפלגת יש עתיד, אני מניחה שאתה מכיר אותו. האם אתם במפלגת תקווה חדשה תתמכו בחידוש מתווה הכותל באופן שייתן מקום לזרמים נוספים ביהדות להתפלל על פי אמונתם ודרכם? כן, אני חושב שביטול הקפאת מתווה הכותל היה שגיאה איומה של ממשלת נתניהו. אני יכול לומר שרמזתי לזה קודם, כשמתווה הכותל הוקפא, קיבלתי הנחיה מראש הממשלה להטיל את האשמה על כך על הרפורמים, ואני לא הסכמתי לבצע את ההנחיה הזאת, מן הסיבה הפשוטה היא לא הייתה אמת, והייתי מוכן גם, וכמעט זה קרה, הייתי מוכן לשלם גם בהמשך תפקוד, מילוי התפקיד שלי בניו יורק, למרות שחשבתי שאני עושה שם דבר חשוב, אבל אמרתי לראש הממשלה, אדוני, המפתחות כל הזמן על השולחן, אם אתה רוצה, תושיט את היד ותיקח אותם, ואני אחזור ארצה, אבל אני לא יכול עם מצפון שקט להאשים את הרפורמים בהקפאת מתווה הכותל. אחרי שאמרתי את זה, אני רוצה לומר כך, היופי במתווה הכותל היה כפול. מצד אחד שהוא סיפק לכל יהודי את היכולת שלו להתייחד עם בוראו במקום הקדוש הזה, על פי דרכו, על פי אמונתו ועל פי נוהגיו, אבל לא פחות מכך שהוא הושג בהסכמה. הוא הושג בהסכמה בין רפורמים, קונסרבטיביים, אורתודוקסים, חרדים, בידיעת הרבנים הראשיים, והפספוס הגדול הוא ההקפאה של המתווה הוא כפול, זאת אומרת, הוא יותר בזה שנשברה ההסכמה הנדירה הזאת, שצריך לומר, הושגה במידה רבה בזכותו של אביחי מנדלבליט, בזה הפספוס הגדול. אנחנו ננסה קודם כל לחדש את ההסכמה. אנחנו ננסה לחדש את ההסכמה מתוך ידיעה שבממשלה שאנחנו נרכיב, במפלגות החרדיות, לא יודע אם יהיו שותפות או לא, אבל בוודאי הממשלה לא תהיה תלויה בהם. ואנחנו מקווים שהדבר הזה יביא אותם לעמדה יותר סבירה. אם זה לא יקרה, מאוד ייתכן שגם בנושא הזה בג"ץ יפסוק, ואנחנו לא יודעים מה יפסוק, יכול להיות שהוא יפסוק, זאת אומרת, הוא ודאי לא יפסוק פחות מן המצב של רחבה שוויונית בעזרת ישראל. אנחנו בכל מקרה, מהיום הראשון, נחדש את הפיתוח ואת לייפות ולהנגיש, ולהנגיש גם לכותל ולהנגיש גם לבעלי מוגבלויות את הרחבה השוויונית, ובהקשר הפוליטי, כפי שאמרתי, גם בעבר היו כאלה שחשבו שהמשימה היא בלתי אפשרית ובכל זאת היא הושגה. אנחנו לא נוותר על הרצון להשיג הסכמה, אבל צריך לדעת שאם אחד מן הצדדים יעמיד דרישות שהן בלתי אפשריות, ככל הנראה שוב נגיע למצב הזה שבג"ץ הוא זה שיפסוק, או שהממשלה תחליט לפי ראות עיניה. ראות עיניה, אני יכול להגיד ללא שום סייג, כוללת תפילה שוויונית למי שרוצה בזה, במקום מכובד, עם גישה לכותל המערבי וכל מה שכרוך בזה. אני יוכל, בהערה האחרונה אני אגיד שאני כל פעם שאני בכותל, אני מבקר בשתי העזרות. תודה רבה לך דני דיין מתקווה חדשה, ועכשיו אנחנו לחברת הכנסת לשעבר מירב בן ארי,
ממפלגת יש עתיד. השאלה אלייך מופנית ממפלגת הליכוד, ניסח אותה חבר הכנסת עמית הלוי, לאור סעיף השוויון שאתם מבקשים להכניס לחוק הלאום, כיצד תסבירו לאזרח ערבי מדוע בן דודו מירדן לא זכאי לקבל אזרחות בארץ, בעוד בן דודכם היהודי מפריז או מניו יורק זכאי? או במילים אחרות הוא שואל, בחזון שלכם, מה ייוותר מהזיקה בין העם היהודי למדינת ישראל בשנת 2050 למשל? טוב, זה יפה שעמית לוי הוא זה שיחליט על הזיקה של העם היהודי בשנת 2050. אז קודם כל זה מאוד פשוט בעיניי. גם אני, אגב, כמו יוליה מלינובסקי, צריך להגיד בכנות, הצבעתי על חוק הלאום. וגם לי, כמו ליוליה, הייתי אז במפלגת כולנו, היו השגות, ואני ורועי פולקמן, שותפי אז לסיעה, הבאנו את ההשגות בפני הליכוד. וביקשנו להכניס בתוך החוק הלאום החשוב הזה כמה מנגנונים, כמו חוק יסוד החקיקה, וחלק מהם זה כמובן השוויון ורוח של מגילת העצמאות. וכמובן שזה לא עבר, כי ההתנהלות של הליכוד על חוק הלאום הייתה, מי שזוכר, נתניהו נוסע באוטו ומספר על חוק הלאום, זה היה הנושא הכי חשוב בכנסת. הכל נדחק הצידה, וכל מה שהיה חשוב זה להעביר את חוק הלאום, וגם אני כמו יוליה, כמובן, איך אמר לנו אז כחלון, זה הדבר הכי חשוב לנתניהו עכשיו, ואתם יודעים, זה חוק יסוד, זה חייב להיות 61, אז אם הצלחתי בהרבה מקומות שבהם לא הייתי סגורה ב100% למצוא את הדרך, כאן כולנו, מה שנקרא, הצטופפנו לדגל. ועדיין בעניין הזה אני חייבת להגיד משהו חשוב. אחד הדברים הכי חשובים שצריך לעשות בכנסת הקרובה, היא לתקן את חוק הלאום, וכן להכניס את העניין של שוויון. ולא לחשוש ולא לפחד שזה עלול לפגוע בצביון היהודי. כי עדיין יש עתיד מאמינה במדינה יהודית ודמוקרטית ברוח מגילת העצמאות. ולא סתם כתבנו את זה, אני מרגישה חלק מהרוח של מגילת העצמאות, כי זה מלווה אותי כל חיי. לא סתם רצינו להכניס את נושא השוויון, כי כן אפשר לדבר על שוויון זכויות, אפשר לדבר על שוויון זכויות אזרחי, אפשר לדבר על כן איך לא לדרוס כאן מיעוטים, אלא כן לקבל אותם ולהבין שהם חלק מהאוכלוסייה, ושלא תמיד ההחלטה של הרוב היא החלטה שלצורך העניין צריכה להיות מקובלת על המיעוט, צריך לשמוע את המיעוטים וצריך לתת להם את האפשרות לקבל זכויות שוות במדינה הזאת, ולצערי זה לא קרה, בטח, וגם לצערי זה גם לא יקרה לפחות בקואליציה המתוכננת הבאה, ולכן הדרך באמת לשנות היא כן לשנות את חוק הלאום, לא לחשוש אלא לדעת שגם אם אתה נותן שוויון זכויות למיעוטים אתה לא דורס את הרוב היהודי כאן, ויש דרך גם לשמור על הרוב היהודי כאן. ושוב בעניין הזה אני להפך, אני בכלל לא דואגת, אני כן דואגת כמובן מהקואליציה הבאה, אני לא דואגת מזה שיש עתיד יהיו בכנסת ויכניסו את השוויון לחוק הלאום, זה לא מה שיבטיח שלא יהיה כאן רוב יהודי בכנסת הבאה, להפך, זה רק ייתן למדינה הזאת את כל כך החמצן שקצת חסר לה, את רוח השוויון, את רוח מגילת העצמאות, שמשום מה קצת נדרסה בשנתיים האחרונות, בדיוק כמו הכנסת, שלצערי גם אותה דרסו בשנתיים האחרונות. ומילה אחת רק אני אגיד לסיום, כל החבורה שיושבת כאן, רובה כמעט, רוצה לשנות את חוק הלאום. אז תחשבו אתם, בטח יהדות התפוצות, מה זה אומר על המדינה הזאת? מה זה אומר שמימין ומשמאל מבינים שצריך לעשות שינוי אמיתי, כי חוק הלאום לא מספיק טוב. ובעיניי כמובן, השינוי יגיע. זה נורא תלוי אם תהיה הקואליציה הבאה, אבל השינוי יגיע, והרוב היהודי במדינת ישראל יישאר. טוב, דיברת על זה שכולם רוצים לשאול את חוק הלאום, דני דיין. אמרתי רובם, ממש לא, נורית, אני לא מתיימרת, אני אמרתי רובם, לפחות מי שאני מכירה, או מי שעבד איתי, כמו מוסי, כמו יוליה, שעבדו איתי בכנסת שעברה, וכמובן אני מניחה שגם מיכאל, כעובדה שהם כחול לבן הביאו את זה בהתחלה, ובטח גלעד קריב, סליחה. בקיצור הרוב, אבל את יודעת... את השאר את יכולה לשאול, אמרתי את הרוב לפחות מי שאני מכירה. הרוב בפאנל פה הוא לא הרוב. מה לעשות, אמרתי על הפאנל, זהו, עוזי, אני לא מתיימרת להחליף את הרוב הליכודי, אוקיי? לפחות לא בפאנל, במציאות אני מאוד מתיימרת להחליף אותו. דני, רק באמת בכן ולא, כי אנחנו חייבים לו לחוק, אתם לא מעוניינים לשנות את חוק הלאום? בכלל? ודאי שלא, אנחנו חושבים שאפשר להכניס סעיף של שוויון בחוק אחר,
אבל הכנסת סעיף השוויון בחוק הלאום פירושו שוויון במעמד הלאומי של קבוצות, במעמד האינדיבידואלי של האזרחים. כמובן אנחנו בעד שוויון, ולכן השוויון צריך להופיע בחוק אחר, כמו בחוק כבוד האדם וחירותו למשל, אבל לא בחוק הלאום. טוב. אני מסכים. תודה רבה דני דיין על העברה שלך, ותודה רבה לך מירב בן ארי, חברת הכנסת לשעבר כרגע מיש עתיד. אנחנו עוברים אליך, הרב גלעד קריב, איש העבודה. קל לדבר על ערכים ליברליים, אבל האם בתוך זה אתם רואים שנאת יהודים ואנטישמיות בישראל ומחוצה לה, כבעיה שאתם מתכוונים לפעול נגדה? אני שואלת, כי לפעמים השיח על חופש הביטוי לא מבהיר בדיוק איפה עובר הגבול בין קבלת חופש הביטוי גם כנגד יהודים, גם כנגד ישראלים, לבין שנאת יהודים שיש לטפל בה. ואם אתם מתכוונים להירתם למאבק כזה או לנושא הזה, באיזה אופן? טוב, אז קודם כל אני חייב לציין שזה פאנל מאוד מדגדג מבחינתי, מכיוון ששני נושאים עולים פה פעם אחר פעם, מתווה הכותל ובג"ץ הגיורים. אני ניהלתי את המשא ומתן בעניין מתווה הכותל מטעם הזרמים הליברליים, והייתי העורך דין שטען במשך שנים ארוכות בפני בית המשפט העליון בנושא הגיור, ואני שמח שבסופו של יום ישנה הבנה שהנושא הזה של שוויון לכל הזרמים ביהדות הוא לא תנאי מספק. יש עוד הרבה מאוד דברים לטפל בהם ביחסי ישראל תפוצות. עוד לא הזכרנו כאן לא את מסע ולא את תגלית ולא עוד המון נושאים אחרים, אבל הוא תנאי הכרחי. מדינה שלא מכבדת את ההכרעות הדתיות של מיליוני יהודים לא יכולה בסופו של יום לקדם איתם דיאלוג פורה, ולכן יש פה תנאי מקדים של שוויון לכל הזרמים, חופש דת ומצפון במדינת ישראל, כבוד הדדי, ואז אפשר לדבר על כל הדברים האחרים. עכשיו לגבי הסוגיה של אנטישמיות, בוודאי שזו משימה לאומית של העם היהודי כולו, ובתוכו למדינת ישראל יש תפקיד מאוד מאוד חשוב, גם בחיזוק הקהילות שמתמודדות עם גילויי אנטישמיות, גם בניצול המעמד הדיפלומטי של מדינת ישראל על מנת להפנות את תשומת הלב של ממשלות ברחבי העולם לחובה שלהם לטפל בעניין הזה, וזה אני חושב דבר כמעט טריוויאלי. לצערי הטיפול באנטישמיות המתעוררת ברחבי העולם גם הוא נוצל לצרכים פוליטיים, ומכיוון שאנחנו לפני בחירות אז אי אפשר שהפאנל הזה יהיה all about motherhood and apple pie. יש לנו בסופו של דבר ראש ממשלה שקראת בריתות פוליטיות גלובליות עם אנשים ששקועים עד צוואר בהסתה אנטישמית, ראש ממשלת הונגריה ויקטור אורבן לדוגמה, או שנתנו גיבוי לעמדות גזעניות מרחיקות לכת של דמויות כדוגמת נשיא ברזיל, וששתקו כאשר ראינו התפרעות אנטישמית נאו-נאצית בשרלוטסוויל. וחוסר הנכונות להישיר מבט למשל לקשר בין ממשל טראמפ לבין הימין הקיצוני, זו הפקרות של ממשלת נתניהו האחרונה. הציוץ המביש של ראש הממשלה בעניין פטירתו של רש לימבו כדוגמה, זה פשוט אינדיקציה לזה שראש הממשלה הנוכחי, בדיוק כמו שקרה בעניין מתווה הכותל, מעדיף אינטרסים פוליטיים צרים ובריתות עם כוחות קיצוניים ברחבי העולם על פני האינטרסים של העם היהודי. מפלגת העבודה יודעת להישיר מבט גם לגילויי האנטישמיות בשמאל קיצוני ברחבי העולם ולהגיב על זה. מפלגת העבודה למשל עצרה את הקשרים שלה עם הלייבור הבריטי בתקופתו של ג'רמי קורבין, וגם פעלה לתגובה הולמת של רשת המפלגות הלייבור ברחבי העולם, ובאותה נשימה יודעת לומר בצורה ברורה, ממשלת ישראל לא יכולה לטפח יחסים קרובים עם אותם מנהיגי עולם שבחסותם ישנה התעוררות אנטישמית, והרשימה היא מאוד ארוכה. אני חייב רק עוד משפט אחד. שמעתי את דבריו של עוזי דיין מבכה את השפה הקשה כנגד החרדים שנשמעה בשבוע האחרון.
מפלגת העבודה מעולם לא האמינה בקמפיינים של שנאה, אבל בחייאת עוזי, אני באופן אישי בחודש וחצי האחרון נמצא תחת מתקפה של הסתה אישית, של איומים בהחרמה, של קמפיינים של השותפים שלכם שמשווים את המתגיירים שלנו לכלבים. אתה באמת חושב שצריך לדבר כרגע על קמפיין השנאה נגד החרדים ולא לומר מילה על השותפים הפוליטיים הבכירים שלך ושל ראש הממשלה שפשוט מנהלים פה מסע הסתה, כולל כאשר הם נוסעים במשרות ציבוריות כמו הרבנים הראשיים שאני כאזרח ישראלי משלם את משכורתם ואומרים שהרפורמים יותר גרועים ממכחישי השואה. כל ההסתה החרדית נגד מיליוני יהודים צמחה בחסות ובשתיקה של ראש הממשלה ושלכם לאורך השנים. אז באמת, תעשו טובה, כנסו רגע לקצת פרופורציות אחרי מה שמתחולל פה בחודשים האחרונים. גלעד, קצת אחריות. אני לא בעד ההתקפות נגדך ואני מוכן לגנות אותם. אל תגיד שזה מצדיק את ההתקפות על החרדים. אני מצדיק, מפלגת העבודה גינתה, מפלגת העבודה גינתה כל שיח של שנאה כנגד החרדים, כולל אני באופן אישי, שאני בוקר עד ערב, כדרך אגב גם ברמה אישית, של איומים בטלפון, של חולי, של להתעורר בוקר אחד למצוא סכין עם השם שלי ליד הכנסת. ראש הממשלה נתניהו, שהחריב את היחסים עם יהדות העולם, לא אומר דבר. תראה לי התבטאות אחת שלו בחודש וחצי האחרונים, נגד הסרטון שמשווה מתגיירים רפורמים לכלבים. תראה לי, איפה דוברי הליכוד? תודה רבה הרב גלעד קריב. חבר הכנסת דיין, אני כן רוצה לאפשר לך להגיב, אבל בשאלה, האם אתה כאן בשידור הזה שהוא לציטוט ולייחוס מגנה את האמירות הבוטות ואת הסרטון שפגע ברפורמים ובאופן כללי ביהודים שאינם אורתודוקסים בחודש האחרון? בוודאי. אתה רוצה להוסיף על זה איזה משפט? בוודאי. אוקיי, זה היה קל לציטוט. לא, את פשוט רוצה לגזור על זה עוד איזשהו קופון. אין צורך, וכל זה לא מצדיק את הצורה שמדברים על היהודים החרדים בישראל, ויש לי הרגשה נורא רעה, כי זה יוצר מצב אצל הדור הצעיר, שפשוט מתפתח ז'אנר של שנאת חרדים. אז אני אומר את זה, זה לא מצדיק שום התקפה על אף אחד, דרך אגב גם לא על לא יהודים בהקשר הזה. אוקיי, טוב. אבל תשים לב שאמרת הרבה יותר מילים על הגינוי, על מתקפות נגד החרדים, מאשר על המתקפות נגד הרפורמים. אז תכפילי את המילים שלי ואל תספרי אותם נורית. בסדר, תודה רבה לך. עוד מעט תחזור אליך לשאלה. השר מיכאל ביטון, מכחול לבן, השאלה אליך היא, האם בעיניכם, בעיני כחול לבן, ישראל צריכה להשקיע כסף ומשאבים בחינוך יהודי בחו"ל? אם כן, האם אתם חושבים שצריך להשקיע רק בחינוך ציוני? כלומר, חינוך חרדי למשל, שאיננו ציוני, חלקו, כן? איננו ציוני לא יקבל מימון, חינוך יהודי ליברלי שרואה בעיסוק בישראל אולי אמירה פוליטית והם מעוניינים להתרחק ממנה, גם לא יקבל מימון, או שכל מי שמעוניין בחינוך יהודי ומוכן לקבל סיוע כלכלי מישראל, אתה חושב שצריך לסייע ולהשקיע? אז התשובה היא בוודאי שצריך להשקיע בחינוך יהודי, והתובנה הזאת נובעת מאחריות. העם היהודי יש בו כ-14 מיליון יהודים, כל אחד סופר את זה קצת שונה, 6 מיליון בארץ, 6 מיליון בצפון אמריקה, זאת אומרת, האחריות ומשקל הכובד לשתי הקהילות הללו לעבוד יחד ולעסוק בזהות יהודית, בהמשכיות יהודית ובאתגרי העם היהודי, גם באנטישמיות, גם בפערים, גם בעוני והמון המון דברים. הפערים נמצאים לא רק בישראל. התובנות האלה זה אחרי 20 שנה של עשייה בעם היהודי. 10 שנים ש90% מזמני היה בעם היהודי, במגבית קנדה, בסוכנות היהודית, במנדל, ובתור ראש עיר בין 10% ל-20% מזמני הוקדש לבניית שותפויות עם העם היהודי. לא רק שותפויות, העם היהודי עדיין משקיע פה כסף, במיליארדים, ויהודים אוהבים את המדינה ועושים פה טוב, אבל כן, ישראל חזקה, ישראל בכלכלה צומחת, והיא יכולה להקדיש גם כסף לעם היהודי לאתגריו, כולל חינוך יהודי.
עכשיו, כל ארגון שירצה שותפות עם מדינת ישראל, אני מניח שזה יהיה לו קשה אם הוא ארגון ליברלי לחלוטין שלא רוצה שותפות עם ישראל, אמנם ארגון יהודי או שמאל קיצוני, אז הוא לא ייקח את הכסף. ואותו דבר חרדים מסוימים שלא ירצו קשר איתנו, אבל אני מאמין שצריך להשקיע המון בחינוך היהודי. עכשיו, מדינת ישראל כבר משקיעה בחינוך היהודי, הרב קריב הדגיש את התוכניות הדגל שלנו, תגלית ומסע, אבל לצידם נולדו עוד תוכניות, כמו דילר, כמו הזמיר, כמו משלחות המכבייה, כמו שינשינים. אני מסתכל על חינוך יהודי, על המפגש בין צעירים ונוער יהודי בארץ ובחו"ל, אבל לא מפגש באוטובוס ובתי מלון ולראות את הנוף. אני אוהב את התוכניות שבהם צעיר ישראלי ישן בבית של ילד רפורמי, והוא בא מבית אורתודוקסי, ואצלי בבית ישנו ילדים אורתודוקסיים ורפורמיים וקונסרבטיביים וריקונסטרקשניסט, היו פה בבית שלי, וילד כזה שפוגש צעיר ובונה איתו קבוצת וואטסאפ, ואני סופר כמה מאות אלפי מפגשי עומק כאלה אנחנו יכולים לייצר בין צעירים בעם היהודי, וגם בין בוגרים וגם בין מנהיגים. ככל שנעשה מפגש אמת כזה, וככל שמנהיגים ישראלים יקדישו מהזמן שלהם לעם היהודי, אז אני חושב שאנחנו מתקדמים. יהיו קונפליקטים כמו הגיור, כמו הכותל, ושם בהחלט הדפוס של מתווה של הסכמות, כמו מתווה הכותל ומתווה הגיור, הם הדרך לקיים מחלוקת ומתיחות, אבל עם קשר עמוק והבנה עמוקה של אתגרי העם היהודי, וכן ישראל צריכה לשים את היד בכיס למען העם היהודי, אחרי שהעם היהודי שם את היד בכיס למען ישראל 70 שנה. יש לנו את החוסן ואת הכוח להשקיע בעם היהודי יותר מאי פעם. אוקיי, תודה רבה לך, השר מיכאל ביטון מכחול לבן, ואני חוזרת אליך, חבר הכנסת עוזי דיין מן הליכוד. השאלה אליך היא בהשראת חברת הכנסת תהילה פרידמן מכחול לבן. לפני כמה שנים צוטט ראש הממשלה נתניהו כמי שטען בשיחות סגורות שהיהודים הלא אורתודוקסים בארצות הברית ייעלמו בתוך דור או דור וחצי. במקביל נוכחנו בשנים האחרונות עד כמה הקשר שלכם עם האוונגליסטים בארצות הברית מתהדק. האם אתם, מפלגת הליכוד, ויתרתם על יהדות התפוצות הלא אורתודוקסית? האם תשקיעו מאמץ לקרב אותם ליהדות, או שאתם מחליטים לוותר עליהם, והאסטרטגיה היא בעצם להחליף את התמיכה שלהם בתמיכה עם התנועה האוונגליסטית, וזה גם מתקשר להשקה שלכם בעצם לדעות הפוליטיות שאתם חולקים עם אותם אוונגליסטים. שאלה קצת דומה למה שפתחנו, אז אני אקח את זה עכשיו בכוונה על מקום אחר. ראשית כל, זה לא שאלה של כחול לבן, אלא שאלה של תהילה פרידמן, שאני מאוד מאוד מעריך אותה, ואני חלק... אמרתי שהשאלה היא בהשראת תהילה, היא ממפלגת כחול לבן. היא לא בהשראה, היא שאלה של תהילה פרידמן, אני מכיר את כחול לבן, היא לא שאלה של כחול לבן, כי כחול לבן אין עמדה מדויקת בכך. עכשיו, אני אקח את זה טיפה למקום אחר, ותן תשובה ישירה לשאלה, הכל בשתי דקות. ב-2048 יהיו בישראל 20 מיליון אזרחים. מתוכם 15 מיליון יהודים. איך אנחנו יודעים? כי אנחנו לא יודעים כמה יהיו בארצות הברית. בישראל אנחנו יודעים, כי בישראל אתה יהודי כברירת מחדל נקרא לזה. זאת אומרת, אם אתה יהודי, אתה לא נהיה משהו אחר, אתה לא נהיה אותנטוטי ואתה לא נהיה צ'רקסי. אתה נשאר יהודי, ואפשר להתווכח על השאלה על מהות היהדות הזאת. זאת אומרת שישראל צריכה להיות מדינת העם היהודי ולא רק מדינה יהודית דמוקרטית. היא לא סתם תהיה מדינת העם היהודי, אלא יהיו בה יותר יהודים ממה שיש היום בכל העולם ביחד. כמה יהיו בארצות הברית אני לא יודע. עכשיו, אני לא אומר ליהודים במקום אחר, למרות שאני ציוני ואני חושב שצריך לעלות לישראל. אבל אני לא מכריח אותו, והאם אני אשמור איתו על קשר, ודאי וודאי וודאי. בעיקר בגלל העובדה הבסיסית, שאני קודם כל יהודי ואחר כך ישראלי, ודרך אגב גם מי שהפוך בסדר גמור, אני לא תוקף כאן בנקודה הזאת. ולכן צריך לחזק את הקשר עם הקהילות היהודיות בכלל, עם כולן, ואני רוצה להגיד במאמר מוסגר דבר שהוא לא נדון כאן עכשיו, אבל גם עם הקהילות הישראליות.
כי הקהילות הישראליות ברוב העולם הן לא חלק מהקהילה היהודית, ועם שתי סוגי הקהילות האלה אנחנו צריכים לשמור על קשר. איזה סוג של קשר? לשאלה של תהילה. אני בעד חינוך, כולם כאן פחות או יותר אמרו שהם בעד חינוך, אבל אני בעד חינוך ציוני. כלומר, אני בעד לחנך לנושאים שמחברים אותנו כעם, והם שלושה לטעמי. אני מתחיל מישראל, כי דרך אגב ההתפלגות והבעייתיות וכמעט מלחמת תרבות קיימת גם בתוך ישראל, לא מוכנים לגרור אותה לא רק בעם היהודי. ויש שלושה דברים שצריך להדגיש בחינוך הזה. אחד זה את היהדות, במובן הזה אני פלורליסט, אני לא רב תרבותי, אבל אני פלורליסט. אני חושב שהיהדות היא התרבות על, מבחינתנו זה הדבר שמחבר את כולם. דבר שני זה השפה, דבר שלישי זה המולדת. וכל הדברים האלה חשובים, כי מי שלא ישמור את הדברים האלה, אז במשך הזמן אנחנו לא רק נהיה הקהילה הגדולה ביותר, אלא נהיה הקהילה היחידה. ולכן צריך להדגיש בזה, וצריך להשקיע בחינוך יהודי גם לא בישראל, והוא צריך לכלול את המרכיבים שאמרנו. אם מדובר על קהילות יהודיות שהן לא ציוניות, הם אחים שלי, חלק מהעם היהודי, אבל לא אנחנו צריכים להשקיע בחינוך הזה. אוקיי, תודה רבה לך חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד, ושאלה לאיש מרץ מוסי רז, ואת השאלה חיבר העיתונאי צביקה קליין ממקור ראשון, ועמיתי ליצירת הפודקאסט עם ישראל לייב. איך גורמים לשמאל הישראלי להתחבר ליהודי העולם, מעבר לניסיונות למשל להשפעה על דת ומדינה, למשל ליצור קואליציות עם יהודי התפוצות הפרוגרסיביים, לצורך קידום מדיניות בישראל או בשיטות אחרות, איך גורמים ואיך אתם מתכוונים, אם בכלל זה מעניין אתכם, לגרום לחילוני האתאיסט, מצביע מרץ בתל אביב, להרגיש שיהודים בכל העולם הם האחים שלו, שיש לו קשר אליהם. אני חושב, תודה על השאלה, שבדור האחרון חל כאן איזשהו היפוך תפקידים, שהוא עוד לא הושלם. ב-96 ששאל העיתונאי אז, דניאל בן סימון, היום חבר כנסת לשעבר, את שמעון פרס, מי ניצח? הוא אמר לו היהודים, קרי נתניהו ותומכיו. מי הפסיד? הוא אמר לו הישראלים, קרי פרס ותומכיו. לאט לאט זה מתהפך, כי בעצם היהודים, בעיקר בארצות הברית, שהיא התפוצה השנייה בגודלה והמשמעותית ביותר, אחרות כולן יחד לא מתקרבות לגודל של ארצות הברית, הם הרבה יותר קרובים למה שנקרא פה הישראלים. לא כולם, אבל נגיד 70-80% מהם, הרבה יותר קרובים למה שנקרא פה הישראלים. לא רק על הבסיס של חילוניות, לא רק על הבסיס הזה, על הבסיס של ליברליות, כן, יחס לזרמים הרפורמי והקונסרבטיביים, אבל לא רק, יחס ללהט"בים, יחס לנשים, יחס למבקשי מקלט, יחס למיעוט הערבי הפלסטיני בישראל. שמעתי פה קודם דיבורים על חוק הלאום, בואו, חוק הלאום עבר בכנסת בתמיכה גדולה, וכשאנחנו ניסינו להכניס לשם את השוויון, הוציאו אותו החוצה, וכשהצענו את חוק השוויון, חוץ מהעבודה, מרץ והרשימה המשותפת, כולם הצביעו נגד השוויון, כפי שהוא כתוב במגילת העצמאות. אז או שהתהפך משהו בשנה האחרונה בפוליטיקה הישראלית, שנהייתה כל כך ליברלית ולא שמעתי, או שבואו ניקח את זה בערבון מוגבל. אז אני חושב שהחילוני בתל אביב, הוא הרבה יותר קרוב ליהודי בניו יורק מאשר, היהודי הממוצע בניו יורק, מאשר הדתי מבני ברק. הדתי מבני ברק קרוב ליהודים מאוד מסוימים בניו יורק, אבל איך גורמים יותר? זו השאלה של כל העם שלנו, כי זה לא יכול להיות רק על בסיס של עלייה. כמובן, מי שרוצה לעלות מוזמן, אפילו יקבל גם ברכה, גם שמחה וגם תמיכה, אבל זה צריך להיות על בסיס של חידוד ערכים משותפים, אותם ערכים שדיברתי קודם.
אני לא רואה דרך אחרת. בעבר היו לנו אסונות שגיבשו אותנו כעם. כשמנעו מיהודי ברית המועצות לצאת, אז אנטולי שרנסקי ישב בכלא, אז זה גייס את היהודים בישראל כולם, דתיים, חילוניים, חרדים, שמאל, ימין, לבוא ולדרוש את הזכויות של האחים שלנו, אבל למעשה כמעט ואין היום לשמחתנו אנטישמיות ממוסדת בעולם, וזה לא אומר שאין אנטישמיות אגב, אבל כמעט ואין אנטישמיות, אני מסכים עם גלעד שיש בכמה מדינות, הונגריה וזה, אבל זה לא, יש שם מעט מאוד יהודים מכדי שזה ישפיע, אנחנו חייבים למצוא דרכים אחרות לאחד אותנו כעם מלבד המאבק המשותף כנגד השנאה כלפינו, שלשמחתנו קיימת פחות ופחות, לא ניתן להגיד לא קיימת, אבל קיימת פחות ופחות. לכן, כאן אני מתחבר לדברים של גלעד, העובדה שראש הממשלה שלנו לפעמים תומך בשליטים, שאולי הם עצמם לא אנטישמים, אבל תומכיהם אנטישמים, או הם שותקים מול האנטישמיות, או יש להם איזה קמפיין נגד סורוס כזה, שאולי רק הקמפיין אנטישמי ולא הוא אנטישמי, אני לא יודע, אני לא רוצה להיכנס, זה מקשה מאוד על החיבור שלנו כעם יהודי. אוקיי. תודה רבה לך, איש מרץ מוסי רז, תודה רבה לכולכם על התשובות המפורטות ועל תשומת הלב. אל תלכו עדיין, כי יש לנו עוד סקר נוסף, סקר שלישי, מיד יופיע על המסך. הסקר הזה עוסק בנושא שככה עלה בכנסת האחרונה ועורר מעט סערה ציבורית, מנגנון ההיוועצות. איזה אופן יהיה הכי אפקטיבי להיוועצות ישירה בין מדינת ישראל ליהדות התפוצות, זה כמובן סקר שלוקח כמובן מאליו את עצם היות חובת ההיוועצות, או קיום איזשהו מנגנון של היוועצות, האם כחלק מתהליכי חקיקה מול חברי כנסת, האם דרך הסוכנות היהודית בלבד, האם דרך משרד התפוצות או משרד החוץ בלבד, או שבכלל לא כדאי לאפשר היוועצות ישירה. אנא הצביעו. ניתן לזה עוד כמה שניות להצבעה. היה צריך להוסיף פה סעיף, אין לי מושג. תראה, בוא נתחיל מזה שאתה לא אומר שלא כדאי לאפשר היוועצות ישירה, שזה כבר מושג. אני דווקא חושבת שזה הייתה חסרה לי שם שאלה דרך המשרד העלייה וקליטה והתפוצות, כי אני לא חושבת שצריך להיות משרד נפרד, כי זה... אוקיי, טוב, זאת סוגיה לפאנל הבא. אז בואו רק נסכם את הסקר הזה, איזו דרך תהיה אפקטיבית ביותר להיוועצות ישירה בין מדינת ישראל ליהדות התפוצות. אף אחד לא כתב שלא צריך לאפשר היוועצות ישירה, וזו כבר תוצאה משמחת שאפשר להגיד שעונה על מטרות כל מי שעוסק בנושא הזה. רוב הנשאלים, 57%, חשבו שזה צריך להיות כחלק מהליכי חקיקה מול חברי כנסת, 29% חושבים שזה צריך להיעשות דרך משרד התפוצות או משרד החוץ בלבד, ו14% דרך הסוכנות היהודית בלבד. אנחנו מאוד לחוצים בזמן, אבל אני רואה שלמיכאל ביטון השר יש הערה קצרה בבקשה, על מנת שנוכל לחתור לסיום. רק להגיד לכם תודה, לשירה רודרמן ולרעות ולך נורית, אבל התודה היא גם קריאה אלה ארגונים ששמו על הדגל לשמור על השיח והדיאלוג עם יהדות העולם ולהתחיל לעבוד. אז הם מזיזים אותנו למפגשים, גם בכנסת, גם פה, ושפו על המפגש הזה היום. אז אני אקח באמת מכאן, שנייה לפני שערן מסכם, וקודם כל אני אודה לכולכם, לשר מיכאל ביטון, לחבר הכנסת עוזי דיין, לחברת הכנסת יוליה מלינובסקי, כן חבר הכנסת דיין, ממש משפט קצר בבקשה. אני גם רוצה לומר תודה, לברך על זה, ואני בעד לאמץ בעיקרון את התפיסה של הרב קוק, הישן יתחדש והחדש יתקדש.
אוקיי, אימצנו גם. תודה גם לך מירב בן ארי, תודה לך דני דיין, תודה לרב גלעד קריב, תודה למוסי רז, לנציגי המפלגות שבאמת צריך להגיד, השקעתם, התכוננתם, שלחתם לנו גם מפלגות שלא היו להם מצעים מוכנים בנושא, אז בעצם את הקריאה שלך אני אהפוך אליך ואליכם, השר ביטון, כי הזכרת את הארגונים, ובאמת הרבה מאוד ארגונים משקיעים מאמץ וכסף ותרומות בעיסוק בנושא הזה. אנא קדמו את העיסוק בנושא בצורה יותר מוסדרת, יותר ממוסדת, מבחינת העובדה שמדינת ישראל צריכה לקחת בהחלט אחריות על הנושא הזה של המיעוט יהודית, להוות מרכז גם בקשר, להעמיק יותר את הקשר עם יהדות התפוצות גם בצורה ממוסדת. יש הרבה מאוד ארגונים, שניים מהם ועוד הקואליציה, וזה מכון רעות וקרן משפחת רודרמן וקואליציית העמיות, שכוללת הרבה מאוד אנשים שחשוב להם הנושא ומגויסים לנושא, אבל כולם באמת, איך להגיד, לא ממוסדים. אז מפה והלאה למפלגות שלכם והלאה לאנשים שלכם שמתווים מדיניות, אנא קחו את הערב הזה ואת הנושא הזה שאולי הוא בנפשכם כולכם, אבל יותר באמת לעבות את זה ולהביא, ואני חושבת שזאת תהיה הדרך גם להביא את זה לציבור בישראל ולהוציא אותו מהאדישות שהזכרתם, וגם אל עמיתיכם, אלה שסרבו להתייצב ואלה שהסכימו להתייצב, אבל בסופו של דבר מסיבותיהם שלהם, ולא נדון בזה, הבריזו. חשוב מאוד להזכיר להם עד כמה חשובה עמדתם בשיח הערכי החשוב והרחב הזה של כל העם היהודי. עצם השתיקה שלהם היא בעצמה הבעת עמדה, וזה חבל. תודה רבה לכולכם על הערב הזה. תודה רבה לך, נורית. תודה רבה. היה לי לכבוד להנחות את הערב. ערן, רק עוד כמה חברים, כן, מילה לסיום. שמי ערן שיישון, מנכ"ל קבוצת רעות, ממש בקצרה. כמו שנעמה אמרה, לפני 2.5 אנחנו יזמנו ברעות את הקמת קואליציית העמיות. הקואליציה הזאת מורכבת ממאות מנהיגים חברתיים בישראל מרקעים שונים, שפועלים לקרב בין ישראל לבין העולם היהודי. ביחד, בשנים האחרונות, אני חושב שהנחנו את היסודות, שישנו תוך שנים ספורות, כך אנחנו מקווים, את האופן שבו תתפוס החברה הישראלית את יחסיה עם העולם היהודי. אני חושב שאנחנו באמת מחוללים פה מהפכה. יסלחו לי חברינו הפוליטיקאים המכובדים, אבל כנראה שהקואליציה שהקמנו היא מהרבה בחינות יותר מוצלחת מהקואליציות הפוליטיות של השנים האחרונות, אבל גם לנו ברור שאחת המטרות המרכזיות, וגם אינדיקציה להצלחה של העבודה שלנו, נעוץ ביכולת שלנו ליצור הון פוליטי סביב הקשר בין ישראל לעולם היהודי. במילים אחרות, להפוך את נושא העולם היהודי לנושא שפוליטיקאים ומדינאים בישראל תופסים אותו ככזה שמתגמל אותם ציבורית, נושא שמביא קולות בקלפי. ברור לנו שאנחנו עוד לא שם, אבל האירוע היום הוא ציון דרך חשוב במאמץ להגיע לשם. מפלגות פוליטיות שמייצגות כמעט את כל הספקטרום הפוליטי היו פה היום. האירוע הזה שנערך כמה ימים לפני הבחירות הוא תקדימי. נושא הקשר עם העולם היהודי מופיע היום במצע הפוליטי של רוב המפלגות, או לפחות בחלקן העיקר, באופן ובעומק ובהבנה של הסוגיה שלא ראינו בעבר. אני יוצא מהאירוע הזה מאוד אופטימי. אני רוצה להודות לחברי הכנסת שהיו פה היום, מירב בן ארי, הרב גלעד קריב, מיכאל ביטון, דני דיין, יוליה מלינובסקי, עוזי דיין ולמוסי רז. מודה גם לעוזרים הפוליטיים שלהם על הסובלנות, מודה גם לאלה ששלחו שאלות הפוליטיקאים. תודה מיוחדת לנורית קנטי שהנחתה את האירוע הזה, וכמו שכבר צוין, הפודקאסט המצוין שלה ושל צביקה קליין, הוא אחד מערוצי התקשורת התוססים והמעניינים ביותר בנושאים שדיברנו עליהם היום. תודה למי ששידר אותנו בפייסבוק, תודה לשותפינו העיקרים מקרן משפחת רודרמן, במיוחד לשירה שנמצאת איתנו היום, ולליעד אולונגביץ'. לקרן רודרמן יש מה שנקרא מניות יסוד בשינוי שמתרחש מול עינינו בחברה הישראלית וביחס ליהודי ארצות הברית ובכלל בעולם. השותפות איתכם היא באמת גאווה עבורנו. תודה מיוחדת ליוני אלון, לתמיכה שהיא הרבה יותר מטכנית. המקצועיות והסובלנות והגישה החיובית של יוני הפכו את העבודה איתו לנעימה במיוחד. אני רוצה להודות לחברי קואליציית העמיות שהזכרתי בתחילת דבריי, על העבודה ללא לאות לקידום עמיות בישראל, ובמיוחד לצוות המשימה של הקואליציה שנקרא קידום מדיניות של העמיות, שמפרפר בין המפלגות הפוליטיות כדי לדאוג שהקשר עם העולם היהודי יהיה על סדר היום שלהם. הצוות מתכנס רק לפני הבחירות לכנסת, ולכן החברים שלו כבר לא ישנים איזה שנתיים בבית כבר.
תודה גדולה גם למי שמאפשרים לנו לקדם את הקשר עם העולם היהודי באמצעות התמיכה והשותפות שלהם, בראש ובראשונה לקיר משפחת רודן ואמנון שנמצא איתנו כאן באירוע. אנחנו חייבים לך תודה הרבה יותר גדולה ממה שמאפשר הסטינג הנוכחי. תודה גם לפדרציית טורונטו ולפדרציית מטרו-ווסט על התמיכה והשותפות לאורך כל השנה. תודה כמובן גם למייסד רעות גידי גרינשטיין על תמיכה עמוקה ומורכבת רב-ממדית וארוכת טווח. ולבסוף, תודה רבה לעמיתותיי מצוות מכון רעות, סמנכ"לית מכון רעות נעמה קלר ולאביטל ענבר, שעבדו קשה מאוד לפני האירוע הזה ולמעשה לאורך כל השנה. אתן הרוח החיה לא רק מאחורי האירוע הזה, ולא רק מאחורי קואליציית העמיות, אלא מאחורי שינויים גדולים מאוד שעוברת על החברה הישראלית בעת הזאת. תם האירוע, מאחל לכולכם חג שמח, בחירות משמעותיות ויציבות שלטונית. תודה.